האקטואליה הארצית בהגשת אודי שכטר. שוב שלום לכם, אנחנו בשעה השנייה של מה קורה. את השעה הזאת נתחיל מיד עם מועמד חדש לכנסת, מפלגת כוח להשפיע, ככה היא נקראת, והמייסד שלה והעומד בראשה הוא כבוד הרב אמנון יצחק. שלום. שלום וברכה, אני לא מועמד, אני רק מריץ את המפלגה. הבנתי, אתה האב הרוחני נקרא לזה? איך שתרצה. איך שאני ארצה. למה לא מועמד? לא בשבילך עבודת חבר הכנסת. עדיין יש לי מה לעשות בחוץ. עדיין יש לי מה לעשות בחוץ. טוב, רבות דובר על כך שהיית אחד מעמודי התווך של תנועת ש"ס, עכשיו אני קורא הבוקר אמירה שלך או מיוחסת לך בש"ס, רועדים ממני פחד מוות. זה נכון? אם זה מה ששמעת מפי, אז זה נכון. ודבר נוסף... לא, מפיך לא שמעתי זאת. בכל חי אמרתי את הדברים. בכל אופן, הנקודה היא ככה, אני לא הייתי מעמודי התווך של ש"ס, אני לא בחרתי אף פעם, אבל ש"ס נהנתה מ-60% מהבוחרים שלה שהם בעלי תשובה שלי, ואם זה נקרא שאני מעמידים שלהם, אז זה אכן נכון, אבל לא במתכוון. אוקיי, תפקידך בעצם בחיים הוא להחזיר אנשים בתשובה? להכיר את היהדות ליהודים. ששכחו ממנה, אני מניח. או שהשכיחו להם אותה. מי השכיח? החבר'ה שלנו. מי זה שלנו? המדינה. כולם. לא כולם, המסגרת המדינית. המסגרת המדינית. אבל אם ניקח, אתה יודע, את השנים האחרונות, עם התחזקות תנועת ש"ס בתוך הפוליטיקה הישראלית, את הבית היהודי נקרא להם, אתה יודע, מפד"ל, הציונים הדתיים, הלאומיים, ניקח את דגל התורה ויהדות התורה, כלומר, אם נסתכל על המפה הפוליטית, יש התחזקות בקרב חובשי כיפות עד חרדים. כיוון שמתרבים בעלי תשובה וברירת המחדל שלהם זה למחור במפלגות דתיות, לכן מתרבים שם. לא, מה הכוונה אבל? כלומר, היה להם את האפשרות, אני מדבר לך על, אתה מדבר על הזהות היהודית, היה להם את האפשרות להשפיע. היה להם להשפיע בתחומים שעניינו אותם להשפיע. אנחנו הולכים על מצע חברתי-כלכלי עם מפלגה שהם חילונים דתיים, אשכנזים וספרדים, עם אג'נדה ברורה, פרטנית, כדי לעזור לעם בתחומים שהם לא נעזרו עד עכשיו, בדברים ישימים שבדקנו אותם, ונביא אותם לתוצאות. כמה אנשים לאחרונה עצרת בתשובה בשנים האחרונות? מאות אלפים, נושק למיליון. נושק למיליון. זאת אומרת שאם אתה באמת היית עומד בראש תנועה ולא רק אב רוחני לתנועה, אם היית עומד ממש בראש תנועה, אתה אומר קרוב למיליון איש היו מכירים לך תודה. לא, כי המיליון מה שאני מדבר זה קורה לילדים הקטנים. זה מאות אלפי אוקיי. משפחות שזה מגיע לקרוב למיליון. יש לך קשר עם האנשים האלה? כלומר גם אחרי שהם גדלו בתורה והלכו הלאה, יש להם איזה קשר לזה שאתה היית הצינור שחיבר אותם לעולם הזה? אין לי קשר עם כל אחד, אנחנו מפנים אותם למוסדות הקיימים ולמקומות שהם מטפלים בהמשך. יש לנו מאגר אדיר של אנשים שרשומים אצלנו, הם מצלצלים אלינו בתחומים שהם צריכים סיוע ועזרה, וזה הקשר היחידי שיש לנו עם הציבור. אבל כשאנחנו קוראים להם לעשות משהו, אז בדרך כלל הם נשמעים ועושים מה שאנחנו אומרים. זאת אומרת, אם אני מבין ממך, אתה כמעט בטוח אולי ביכולת של מפלגת כוח להשפיע, לא ידוע עד היום, להיכנס לכנסת. אני אומר לך ככה, אם יעשו סקרים, ואני מאמין שעשו ורק לא אומרים כי רוצים להעלים אותנו, אבל אם יעשו את הסקרים, יתברר להם שאנחנו קרובים לשתי ספרות. אני מה זה שתי ספרות? שתי ספרות זה שתי ספרות, זה אחרי תשע. אחרי תשע. כן, עכשיו, אני רוצה לומר לך דבר אחד, שאמרתי שאם יהיה 5-6 מנדטים, אז אני אהיה מוחזר. אם זה יהיה שתי ספרות, אז נונו. ואם זה יהיה 18, אני עלול להיות מרוצה. הבנתי. לא קל לרצות אותך, אני מבין, נכון. 18 מנדטים זה... אל תרגיש חי בעצם. איו, אני תמיד הולך על גדול, אף פעם לא עמדתי קטן. מי המצביעים שלך מעבר לאותם חוזרים בתשובה? איך תשכנע את כלל הציבור לבוא לבחור במפלגת כוח להשפיע? אם אתה לא יודע, רוב הציבור שלי הוא חילוני, הם נקראים כיפות שקופות, הם נמצאים בכל מקום, תסתכל בסרטים של ההרצאות שלי בשנים האחרונות, תוכל לזהות מי הציבור שעלול להשפיע.
להצביע. אני... אבל מתחילים כקיפות שקופות, הם הופכים להיות קופות אורות, רוגות, אני לא יודע מה, כל אחד הכי בחיר אותו. אני מדבר כרגע על המאגר, שהמאגר הזה הוא מאגר שעדיין לא הגיע לכיפות השחורות או לאחרות. המאגר הזה כרגע הוא מאגר עצום. חוץ מזה יש מאוכזבי כל המפלגות האחרות. אני שומע אנשים מכל גווני האוכלוסייה ששמחים על מצע כזה שלא ראו עד היום, מצע פרטני שמדבר עליהם. אוקיי, בעצם אתה הולך על קו חברתי, מזכיר לי מישהו, אריה דרעי, שמחזיר את ש"ס בעצם לתנועת המחנה החברתי. אני לא יודע מה הוא מתכוון לעשות, סיסמאות אני לא מקבל, אני רוצה התחייבויות, פרטני. אני לדוגמה אומר לחם בשקל, אז לצערי הרב אתמול, הרב דוד יוסף אמר, לא להצביע למפלגה של לחם בשקל. מה הוא רוצה, שימשיכו לקנות ב-5.40? הבנתי אותך. זה המצע, זה אחד מעיקרי המצע שלכם, שאתה רוצה שלחם, אני מניח לחם אחיד, יעלה שקל. בדיוק, וזה עולה פחות משקל בייצור המוני, בדוק. בעצם אתה הולך למה, מתחיל מהבסיס. לחם לכל אזרח. אתה יודע, זה, מספרים לנו על מורסי, שהוא כל, אתה יודע מי זה מורסי, זה נשיא מצרים, אומרים, כל בוקר הוא צריך לקום לדאוג שלאזרחים יהיה פיתה. זה הדאגה הראשונה שלו. נכון, אתה רואה אני הולך על משהו יותר ממוצע, לחם אחיד, אבל אתה צריך להבין דבר אחד, זה ישים, אני לא יודע איפה לוקחים את ה-4.40. איך אתה נכנס לתוך הסיפור הזה? הרי זה סיפורים, אני בטח, תשמע, אתה נחשב גדול המחזירים בתשובה, יש לך בטח סדר יום עמוס, קבלת קהל, הרצאות, איפה הנגיעה שלך לפוליטיקה, היומיומית? חוץ מקבלת קהל אתה צודק, יש לי יום עמוס מאוד, אני לא מקבל קהל. אבל אני לא... אנשים שאלות, רוצים לשאול אותך. יש אימיילים וסמסים, אני לא פותח את הדלת, אין לי זמן, אני מאוד עסוק. אוקיי. אבל מכל מקום, אתה צריך להבין דבר אחד, אני, עם כל הזמן שאני עמוס, יש לי עוד מקום. מי שיודע להעמיס את הזמן שלו, יודע למצוא עוד מקום. אתה נכנס אבל לעבודת הכנסת, קורא, לא יודע, אתה יודע, ענייני דיומה. תראה, אני מדבר אקטואליה כבר שנים רבות בכל התחומים, ואם תעקוב אחרי הרצאות תשמע מה אני אומר ומה דעתי בהרבה תחומים, אבל מכל מקום תמיד יש לי את הזמן לעשות את מה שאני צריך לעשות. יפה. ההחלטה הזאת לתמוך במפלגה ולהיות רב רוחני של מפלגה שתרוץ לכנסת הייתה קלה עבורך או שהרגשת שאתה עושה משהו שלא רגיל בשבילך? קודם כל זה הרב שטיינמן, אחד מגדולי הדור האשכנזים, שאמר לי אם יש לך כוח אלקטורלי מצווה להציל, ואני הולך להציל עד כמה שאפשר, ובעזרת השם יתברך, זו הייתה החלטה לא קלה, כי אני לא בוחר בעצמי, ונזקקתי לדבר הזה, ואני עושה אותו בשמחה כמו שאר הדברים. איפה עוזר מה שאתה אומר לי? אני לא בוחר בעצמי, אולי הפעם תסתה מהדרך וכן תצביע? אז אם אני צריך להגיד בשקיפות, אני עצמי אישית לא אצביע. למה? אתה שולח מפלגה וקורא לאנשים שעברו דרכך, או למדו ממך, או לכלל הציבור, ללכת להצביע בעבור כוח להשפיע, ואתה בעצמך לא תעשה את המעשה הזה. משום שהם בלאו הכי הולכים להצביע למישהו אחר, וכדאי שיצביעו בשביל עצמם, אני אדאג שהם אחר יקבלו את מה שהם רוצים. זה ההבדל ביני לפוליטיקאי. אני לא משקר, אני אומר את האמת בפנים. כמה לחוצים באמת בתנועת ש"ס, אם אתה מדבר שהרב דוד יוסף התחיל לדבר עליך, בנו של הרב עובדיה, אם הוא מתחיל לדבר עליך, זה אומר שהוא די חושש מהכוח שלך, כי אם לא מזכירים אותך בכלל. תראה, אם שלחו לי איום ולהגיד לי, אם אתה תהיה ילד טוב, אנחנו נכניס אותך לרב, אתה תקבל מכתבים והכל, וטעו פה בשעס שלא הכניס אותך, וכו' וכו', ואם אתה לא, אז יצא מכתב מהרב עובדיה, והוא ידבר מוצא שבת, אם זה כבר קרה לפני שבוע, אז פירושו של דבר שהם לחוצים, כי מה צריך להתייחס למי שבכלל לא מטריד? רגע, הם יוצרים ב... סכסוך בינך לבין הרב עובדיה? לא מהיום, זה כבר שנים. למה? אתם לא משתפים, אמרת, 60% מהאנשים של ש"ס באו דרכך. מי שחזק ויכול אחר כך להיות הנהגה חלופית, אחרי 120 שנה, אין שום סיבה, אתה מבין, לקבל גיבוי מגדול הדור הספרדי. זה מעליב אותך? לא, אני לא חסר כלום. לא מטריד אותך, אתה יודע, הרב עובדיה עדיין עכשיו גדול הדור בעולם הספרדי התורני. מלחמה שלא בך יכולה להשאיר בך טעם לא טוב. קודם כל אתה צריך להבין שהרב עובדיה יוסף אוהב אותי לא פחות ממה שאני אוהב אותו,
יש על זה סרטים שאנחנו נעלה לאתר. מכל מקום אתה צריך להבין בכתבים שהוא כתב לי ודברים אחרים. הייתי נפגש איתו כל ל"ג בעומר וסוכות במשך שנים, עד שמשה החליט שאני לא אוכל יותר ללכת בגלל שהוא ראה את האהבה הגדולה שיש לרב. ואני הסברתי בכל חי בדיוק מה הטעם שהם לא נותנים להיכנס. קנאה דחים. זה לא דווקא קנאה, יש פה חשבונות נוספים. אבל מכל מקום הנקודה היא שזה לא מטריד אותי, אני אוהב אותו, גם אם הוא יצא נגדי אני אוהב אותו. הוא לא יצא נגדי מצד עצמו, אני גם יודע מתוך הבית שמנסים כבר שבוע וחצי שהוא יצא נגדי, והוא אומר אני לא יוצא נגד מזכי הרבים. אבל לא יודע עד כמה אפשר לעמוד בזה, והלחץ שם ממשיך. הם רוצים מלחמה, אני יודע יותר מזה. שדרעי רצה לפגש איתי לפני יומיים ושלחו לי כבר אס-אמסים, ומשה העמיד אולטימטום שאם דרעי יבוא אליי, אז הוא גמר את הסיפור בשס. עד כדי כך? כן. תשמע, יש עוד אדם, הרב חיים אמסלם, שגם הוא סופג מהם לא מעט, והוא כבר קיבל את הכללות נערה, וגם הוא רץ לכנסת, תנועת עם שלם. אתה מכיר את האיש? כן, יודע שיש אחד כזה. יודע, לא נפגשתם. לא. אולי אתם מתאחדים? לא. למה? הוא קורא סך הכל שהציבור החרדי יצא לעבוד, שגם ילמד תורה, גם יצא לעבוד, גם ילך לצבא. בעיה? אין שום בעיה, תן לו להתפרנס לבד. מה זאת אומרת? הוא רוצה מפלגה משלו, שיעשה מפלגה משלו. אני עושה מפלגה בכיוונים אחרים, חברתי-כלכלי. אני לא נלחם, אני לא נלחם באף אחד, שתבין. אני לא נלחם לא בשז, לא באגודה, לא באמסלם, לא בכלום. אני רק מחזיר מלחמה למי שתוקף אותי. הבנתי. ההגנה הטובה ביותר היא התקפה, אומרים. זה מה שהם עושים, ואני מאמין עדיין באופנסיבה. אופנסיבה? היו. תשמע, זה לשמוע ממך את המילה אופנסיבה, זה נחמד. לקח לי זמן. כבוד הרב אמנון יצחק, מייסד מפלגת כוח להשפיע, נקרא לזה אב הרוחני, ככה, אתה יודע, אצלנו זה נשמע הרבה יותר גדול כזה. שיהיה לך בהצלחה, אנחנו נזמין את המאזינים שלנו שעדיין מתלבטים להיכנס. יש לכם אתר, כוח להשפיע? קוראים לזה המפלגה באנגלית, ואפשר להיכנס שם בעזרת השם. דבר נוסף, רק לא נתת לי להציג את המצע, אתה הצגת... בבקשה אדוני, בבקשה. ובכן, המצע שלנו זה לתת לחם בשקל, לחם אחיד לכל האוכלוסייה, לתת ביטוח מלא לתרופות, פלוס השתלות, פלוס ניתוחים ב-20 שקל למשפחה. גם זה בדקנו, הם סמכו... רגע, המדינה תיתן את הביטוח הזה? אני אמרתי ש-20 שקל ישלם, תשלם כל משפחה, ואני רוצה לומר לך שהתברר לי בימים האחרונים דבר מדהים, שהמדינה נותנת 300 מיליון שקל לסל התרופות כל שנה, לתרופות מיוחדות. ועשיתי חשבון שמיליון וחצי בתי אב כפול 20 שקל לחודש, זה יוצא 30 מיליון, ו-300 זה 10 חודשים מחסה, זאת אומרת שגם המדינה יכולה לשלם את ה-20 שקל האלה. ישבתי עם חברות ביטוח, והם צריכים לתת לי הצעות אם הם יעמדו בזה. במידה ולא, אני אביא חברות מחוץ לארץ, אבל אני אוציא את ה-20 שקל האלה. זה לא לאדם, זה לבית אב. לבית אב, בדיוק למשפחה. דבר נוסף, קרקעות הקיבוצים, 1,200,000 דונמים, יושבים סתם, ללא שום עבודה, שום עיבוד, כלום. יכולים לשמש בכיף לכל זוגות הצעירים, לכל הנאלצים ושאינם מקבלים, ובדיור קל של 110,000 שקל, או כבד, במאות אלפי שקלים בודדים, אפשר לבנות דיור מהיר, ותוך שנתיים שלוש לא יישאר זוג צעיר שלא יהיה לו קרקע לשבת ולחיות ובזול. הכל על ידי לקיחת קרקעות מהקיבוצים, יש גם קרקעות של המדינה שלא שוחררו, לא רק הקיבוצים. זה נכון, אבל קרקעות הקיבוצים יושבים סתם כרכוש פרטי, בלא שום סיבה. זה קרקע של העם היהודי. אבל אתה יודע, הרבה מאוד מהקרקעות של הקיבוצים הם נמצאים במקומות שאנשים לא רוצים לגור. אתה יודע, בגבולות, בצדדים, בפריפריה, בצפון הרחוק ובדרום הרחוק. אני אסדר את הכל, אל תדאג, שברגע שיתנו לי וישחררו, אני אסדר את כל החבר'ה שרוצים לגור שם בכיף, ותראה מה נעשה שם, ערים יפהפיות. יפה. עוד משהו במצע? יש. בשנה ראשונה באוניברסיטה ללמוד חינם ללא מבחנים. רק לאחר מכן לבחון אותם ברצון. רעיון טוב. דבר נוסף זה לבטל כמה דברים שהם מיותרים, וביניהם הפסיכומטרי.
דבר נוסף, להעלות את מהירות הנסיעה ל-140 קמ"ש בכבישים תקינים, ולא ללחוד את האנשים מהבוקר עד הערב במצלמות, כשאחוז התאונות דרכים זה 0.5%, גם זה לא שלם, משום שזה תלוי בצמיגים, בשכרות, בעוד כמה נתונים. טוב, יש לי דעת, כבישים, טובים, לא טובים, אתה כן, יודע. כן, אבל אני אמרתי שטו, רק... שטו, לא שטו. אמרתי תקינים. עכשיו, נוסף, כשרואים מצלמה, נותנים ברקס פתאום כשמזהים אותה, וזה גורם גם כן אחד לתאונות. מכל מקום, עד 140, אם בגרמניה יכולים 250 בכבישים תקינים. או, שם זה כבישים אחרים לגמרי. אני יודע, זה מטר בעומק, בטון, אני יודע, אבל פה... גם כן אפשר לעשות כבישים תקינים, 140 לרחם מתאים, בכבישים כאלה מיוחדים. תאמין לי, זה שחרר את המתח, אנשים לחוצים. אתה מה אכפת לך, אתה מגיע במסוק להרצאות שלך. אני כן, אני... חשוב חכה בכביש. תשמע, יש משהו עם עניין התאונות, הכמות לעומת הכסף שהמדינה אוספת מהכנסות? לא רק זה, תחשוב על משפחה שמקבלת רפורט 1,500 שקל למשפחות מאותות יכולת. זה הרסת את המשפחה לאותו חודש, הוא נכנס להלוואות. כן, אבל מי שקיבל רפורט זה אומר שהוא לא עמד בחוקים. אמרתי, אז לכן החוקים יהיו כאלה שאפשרו לו לעמוד בחוקים. ודבר נוסף, אל תשכח שאם שוללים את הרישיון בגלל זה שהוא עבר בקצת, אז אחר כך אין לו גם עבודה, ושוב פעם זה מטלה שנופלת על המדינה. גם זה צריך לקחת בחשבון. יפה, הרבה תוכניות, אני רואה ישבתם לעומק על התוכניות של מפלגת כוח להשפיע, אנחנו נזמין את האנשים. המפלגה באנגלית אמרת, נכון? Yes. יס, כבוד הרב אמנון יצחק, תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה. אמן, יום טוב לכולם. יום טוב. ביי.